מחפשת עובד? כן. שון. שון, מה אתה יודע על יוגורט? לא, אני מתנצלת, זה לא בשבילך. למה ככה? היה לך פעם חלום, שון. לעבוד בהגנות של דוד שלי בדלס. לא, אני מדברת על חלום אמיתי, משהו שיש בו פלא, כמו יוגורט. מה קשור פלא? מה קשור פלא? סליחה? אקטיביה, גן עתן של פרוביוטיקה, דנוני ביו, מחסנים של סידן. סליחה? ואקטימל, חומה בצורה של מיליארדי חיידקים ידידותיים. זה שון פלא. סליחה, אתם פתוחים? ראית פעם פלא סגור? שון. בואו, בואו. דנוני, פלא היוגורט.